שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אחרי שלמדנו אתמול בעצם גמרנו את החלק השני של מיימר בוסילגוני, עד עכשיו מתחילים את החלק השלישי, את החלק של פורים. אז בחלק השלישי אז מבארים למה ישראל נקראים בשם שיבות הבית, ולמה הם נקראים בכלל בשם שיבות הבית. ואז כתוב על התלמיד חכם שהוא נוקם ונותר כמו נחש. ולדרך שאמרו דל כל תלמיד חכם שנוקם ונותר כנחש שאינו תלמיד חכם. ואז כתוב פה עם המלך והמלחמה, שבמלחמה יש כן עניינים. העניין הראשון זה השלל, והעניין השני זה המלחמה. ובכל זאת נלמד כמה שורות. וכל שכן שמבט באיזו השורתה ותנוגעים מלכים. תנוגעים לוחם. דעתי דבר שבזמן המלחמה עד פותחים את השורות ונותנים אותם על ידי ספסרי הפקידים של פקידי החיל. חייל והכוונה בזה אמן של החיל, שהם דווקא רוצים את הניצחון. והדוגמה מדי למעלה, דיישנו גם כן בחינת השר, ובאומן שכנוס וחתום, כמו שכתוב ויפתח, אבל אין לך תשורך, תשורה טוב. אוקיי, בכל שזה תשורך טוב לנו תפתח. ומאותר מתנת חינם חנין וחולו, שם השורת החתומים. ואת המלחמה עד פותחים את ההדרות שמקרים אותם על ידי הפקדים של פקדי החייל. אמנם הכוונה בזה בשביל החייל. למה? כי הם בעצם נותנים את הניצחון. וזה עוד אפשר נקראים שבות הבית. למה? לפי שהם אנשי החיל. שרם שמורף אנשי מקום לנהג את המנגד, ולהם פותחים עשרה ליד בשביל לצלוח המלחמה לנצח את המנגד.
ונגמר את השיעור של שיעור של החיים יקר השלישי, האות הראשונה של החלק השלישי. סימן הרבה שלגוני בתקווה גדולה שעוד לפני יוצבת שלו נזכה כולנו ביחד לתרד עם בעל האלול שזה מקובל על הכל רבי יצחק כדורי בן תפחה ולילי נשמת דוד אל בן לימור שבתקווה גדולה נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי, עם הרבי בעיר הקודש, שזה בירושלים ובהר הקודש, שזה בהר הבית ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש. אמן.